כשנאוקו ניגנה בפסנתר. כשנאוקו ניגנה בפסנתר, הגיע תרנגול והתחיל לזמר קוקוריקו! שמעה זאת כבשה, ובלי לשאול אם היא יכולה, הצטרפה אף היא והשמיעה את קולה. ואז הגיעה חתולה, והוסיפה למקהלה מיהו חביב. ופרפר הוסיף את קולו השמח. וכך השיר התפתח ונוצר קסם באוויר. ומי שהקשיב לשיר והביט סביב, ראה איך פתאום נולד האביב.